נגמר החורף ונכנס האביב בשדה ליד הדרך יש כבר דגניות אל תגידו לי שכל זה לא יכול להיות אנשים טובים באמצע הדרך אנשים טובים מאוד אנשים טובים יודעים את הדרך ואיתם אפשר לצעוד איש אחד קנה לי ספר בן 100 שנה איש אחר בנה כינור שיש בו מנגינה כאן נולדתי בנם של דני ואביבה, תושב טירת יהודה, מתכבד להדליק מנגל זה של יום העצמאות ה-58 של מדינת ישראל. לכבוד כל האימהות שאין להן זמן להכין ארוחת ערב ובאות למנצ'ל האש עם הילדים לאכול. לכבוד כל התושבים שבדרך הביתה מהעבודה עוצרים אצלי וחוטפים את זה מעורב בלחפה. לכבוד כל מי שחוגג את יום העצמאות עם איזה סטייק טוב, לכבוד ענף המזון המתפתח ולתפארת טירת יהודה ומדינת ישראל. טוב, יאללה, ונאכל את זה משהו. ומי שבא נאמר לו אהלן כאן נולדתי, כאן נולדו לי ילדיי כאן בניתי את ביתי בשתי ידיי כאן גם אתה איתי וכאן כל ערב ידידיי ואחרי שנים 2000 סופרים ידידיי כאן גם אתה איתי וכאן כל ערב ידידיי ואחרי שנים 2000 סופרים ידידיי שנת 1949. הפדאיונים משתוללים באין מפריע. רוצחים וגונבים היישובים בסביבה. 17 משפחות תמימות וחסרות כל מהונגריה וצ'כיה שקיבלו הבטחה שיביאו אותם לגור בטירה מתיישבות בטירת יהודה. כשבסופו של דבר זרקו אותם במסעיות בכפר הערבי טירה והם שאלו איפה כאן הטירה, אמרו להם שטירות יש רק באגדות. וכעת נעבור הישר לכתבנו שנמצא במועדון המייסדים בטירה בטקס ההכרזה על הקמת טירת יהודה. ועל יסוד החלטת עצרת האומות המאוחדות אנו מכריזים בזאת על הקמת מדינה מושב יהודי בארץ ישראל ומושב טירת יהודה. Вовка! Вовка! Бурка! Бурчишка!
ארץ ישראל זישקה. היי, אידים שטרוסה, זישקה. أحمد شوف مين هذا؟ هذا اليهود اللي عندين بابور اللي جابهم 3 שנים עבדו המתיישבים הראשונים בפרך. את אדמות הכפר הערבי טירה, עליו מתנוסס היום בגאווה מושב ברקת. נשותיהם וילדיהם חיו בדוחק במעברה ברחובות, והם חזרו עליהם בכל סוף שבוע עם תנופת השדה. בשנת 1952 יחליטו החברים, משנה מקום, משנה מזל, וטירת יהודה עברה 2 קילומטר מערבה למיקומה הנוכחי. וכך, בהחלטה של רגע שהפכה לבכייה לדורות, הרוויח מושב טירת יהודה את המכולת של נתן, אך הפסיד את כל המיליונים של האיירפוד סיטי. התעייפתי כבר מכל העבודה הזה. בואו נשב נאכל משהו, ארוחת צהריים, הגיע הזמן. אוי. נו ינקו, עוד פעם שומע. מה איתך ארבינקה? עוד פעם בלינצ'ס? אתם יודעים מה חסר לי פה במושב? נו מה? חסר לי פה איזה אביסל ג'חנון, השטיקל מלאווח עם הליטל סחוק. הרמדר, קומה הר. שלום. חכו רגע, תנו לקפל את האוטו. שלום לכם, אחינו התימנים. הנאה המושב בעיניכם? יפה, נו יאללה, תעמידו קפה. הנאה מנהלת הגן בעיניכם? עם שלנו. תגידו, מה אתם בעצם עושים פה? מה זאת אומרת? אני דר במושב. מה? נו, מדר. ומאז לכל התימנים במושב קוראים מדר. אוי, ברוך אתה מקבץ ישראל, מחזר מאפשרות מדת אליו ושכונו חווה. ברוך מקבץ ישראל שואל בנובזר, ברוך אתה לא, עכשיו כבר אי אפשר יהיה ללכת לשום מקום. מלא ריח של זחוק ושום ופלאפל וחילבה וכל מיני חולרה. שאני מוגם עבודה בצורה כזאת. שנת 1963. הרב דויטש מחליט ששני בתי כנסת במושב זה לא מספיק. בישיבה דחופה של ועד המושב מתקבלת ההחלטה. הטריפוליטאים באים. שלום. הנאים התושבים בעיניכם? נעים, יאללה, עופו לנו מהפנים. הנאים בתי הכנסת בעיניכם? נעים, רק חסרים שם קצת שיפוצים. הנאי הקניון בעיניכם? משלנו. אם כך, שבו עמנו. נשב, גם נגרום לכם בקוסקוס להתעייף. היי, ז'קלין, זוזו, אלבר, נוסו ישראל. מדחף סקרמפר. עכשיו זה מדינה שלנו, זה דגל שלנו, מה שאתה רוצה שלנו. נו, פריצי, was sagst du denn? מרוקאנה. עכשיו יהיה סקנדלים כל יום. keine תרבות, keine נימוס. הנה על דין ובורי לג'אבום. שנות ה-80. כמה משפחות אשכנזיות שנקלעו בטעות לעיר בת ים בורחות על נפשן לטירת יהודה.
שלום! שלום. הנאים הבתים בעיניכם? האמת קצת ישנים, אנחנו נכניס פה סטנדרטים חדשים. הנאים בעיניכם הרחובות? אין מדרכות ויש ריח של פרות זוועה. אז מה אתם רוצים עכשיו? שהמאפיה הבת ימית תשתלט על המושב. תראה את היקס. דנקשן, ביטשן, דנקשן. זה דוקטור, זה פרופסור, וזה נענדין בבור אל ג'בום. יקפוץ. Pai? Problemas. Aladar, cadê a Suri? Tá na árvore. שלום. הנאה מושב בעיניכם? תורידו את המחסנים בחייאת עמכם. לאיפה נעלמה הגינה? טוב, עוד מעט תרצו לנהל את המושב במקומי. מקומי! וכך חיים להם בנחת, בין פרחים לשדות, תושבי טירת יהודה בקיבוץ גלויות. אהבה אמיתית בין כל העדות, ללא תחושת קיפוח וללא מריבות. ומאז הם חיים באושר ואושר, עד לריב הבא. יום העצמאות שמח! אני לין וונטון, בן לצ'נגו למאי וונטון, תושב זמני בטירת יהודה. מתכבד להדליק משואה זו של יום העצמאות ה-58 של מדינת ישראל. לכבוד כל העובדים הזרים מכל הצבעים ומכל המינים שבנו לכם את הבתים היפים במושב וקיבלו במקרה הטוב שכר מינימום. לכבוד כל התפסנים, הרצפים, הטייחים והצבעים, לכבוד כל העובדות הזרות שמנקות לכם את הבתים. לכבוד משטרת ההגירה, שכאשר עובד זר רוצה לחזור הביתה, כל מה שהוא צריך לעשות זה לעבור לידם, והם כבר דואגים לו לטיסה הביתה. חינם, ולתפארת טירת יהודה ומדינת ישראל. כאן נולדתי, כאן נולדו לי ילדיי. זה היה ביתי עם גינה ולול היה ביתי. היה שלך, היה שלי, היה שלנו. נישא את עיניו וליבו אלינו לאור. אחמד ג'לאל משעל בן כלב ותושב ג'נין, מדליק בנס זה של יום העצמאות ה-58 של המדינה הציונית, לכבוד כל הג'מאעה בכנופיה אשר לילה אחר לילה חוסכים לתושבי טירת יהודה שירותי ערסי זכן ומסייעים להם להיבדר מחבצים שהם כבר לא צריכים, כמו מכוניות חדשות, מחשבים ניידים, מצלמות, תכשיטים, טלוויזיות. לכבוד משטרת ישראל שנותנת לנו לעבוד כמו שצריך ולא מפריעה לנו, ובמיוחד לכבודכם תושבי טירת יהודה שבאתם הערב לחגוג כאן ונתתם לנו בינתיים קצת זמן לבקר אצלכם בבית. היינו מסודרים והשארנו לכם בית מנזה נקי, ולתפארת טירת יהודה ומדינת ישראל. הוא לא כל כך צעיר. מקום לסיפורים, אך יש בקסם רב, שאין מאחרים. עדיין נברכה, צריך לרוב. אולי לא בשבילך, בשבילי הוא טוב. טירת יהודה זה הבית שלי. המושב הכי מושלם. הכי טוב בשבילי. טירת יהודה זה פשוט של חלום. אין מה לדבר, זה אחלה מקום. קרוב לכל מקום. אין תחבורה ציבורית. האוויר מצוין! יש פעילות חברתית! אני בחום שלך. אני כבר
ג'ודאיסט. אני רקדת ג'אז. אני סתם פציפיסט. טירת יהודה זה הבית שלי. כולנו כאן ביחד, מכל קצוות עולם. רוצים לחיות ביחד עם כבוד לכל אדם. שמחה אמיתית, כי כל אחד כאן כלי. תאמיני צריך בכל. טירת יהודה זה הבית שלי. טירת יהודה זה הבית שלי. טירת יהודה זה הבית שלי. יהודה זה הבית שלי. טירת זה הבית שלי. טירת יהודה זה הבית שלי. טירת יהודה זה הבית שלי. זה הבית שלנו. המשמעות שמח של טירת יהודה. לפינו שירים כמו ים כחול, ושוננו טרון כמו גלים על החול, והשפתיים ישבחו כמו רוחב הרקיע, ואור בעיניים כמו השחר שמפציע, וידינו פרוסות כמו הנשר הדואר, ורגלינו קלות כמו איילה בשדה. זה לא יספיק להודות על כל הטוב שיש, על כל הטוב שיש, על כל הטוב שיש. שמש שזרחה בבוקר ליטה, הגשמים בעיתם על שדה של חיטה, על כל נשימה על הכוח לצחוק, על מבט של ילד, על חיוך של תינוק. אני לא מפסיק להודות, אני לא מפסיק להודות, אני לא מפסיק להודות, אני לא מפסיק להודות.
שמח לקריית יהודה. חג עצמאות שמח ואני מאחל הרבה הצמחה ושגשוג לקריית יהודה. עד 120.